אותו. הוא אומר, אם הייתי יודע שיהיה מי שיפאר וירומם, שישתמש בספר הזה, שיקרא אותו, עוד כמה וכמה חלקים הייתי מוציא שלא הוצאתי. כמה באמת העידוד הזה היה חסר לו לבעל הלשם, ואנחנו חסרנו בגלל הדבר הזה. נזכה בעזרת השם לגמול חסדים בגשמיות, ובוודאי ברוחניות, ונזכה בעזרת השם לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. ברשות מוריי ורבותיי, ברשות הרבנים, שליטה וכל הקהל הקדוש, השם עליהם יחיו. המדרגה הרביעית בעמוד סמך דלת. המדרגה הרביעית, לב שאין בו מעשה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לב שאין בו מעשה, אין לו קין עליו. ומפורש בדבריהם זיכרונם לברכה, כי לב שאין בו מעשה חמור מן הלב שניתק לעשה. יש לב שאין בו מעשה בכלל, אין בו עשייה, לא לוקים עליו. יש גם לב שאפילו יש בו עשייה, אבל הוא ניתק לעשה. כמו למשל בשילוח הקן, לא תיקח את האם הבנים, שלח תשלח את האם ואת הבנים, ניתק לעשה. אז היא, ובגזלה כתוב, והשיב את הגזלה, ושם באיזשהו חקן זה מחלוקת. אז ממילא, זה היות והוא ניתק לעשה, לא לוקין עליו. אבל, אומר מפורש בגמרא שהלב שאין בו מעשה, הוא חמור יותר מלב הניתק לעשה, למרות שיש בו מעשה. ויש בזהרות לב שאין בו מעשה, אזהרות תלויות בלב, מהן בלשון, ומהן בקפיצת יד, והימנע מן המעשה. יש לב שהוא משל בלשון, בדיבור. אין בו מעשה, אבל יש בו דיבור. והדיבור הוא חשוב מאוד, בין למוטב, בין חס ושלום לרע. למוטב, אדם לומד תורה בפה, בדיבור. תלמוד תורה כנגד כולם. אדם מתפלל בפה. דברים העומדים ברומו של העולם. ובגבי איסור, ידוע איסור לשון הרע ורכילות, כל הדברים האלה חמורים ביותר, כמה לבים וכמה עשים יש בהם. וזה בדיבור. וכן, אין בו מעשה, אבל יש בו חומרות גדולות. וכן יש עבירות שהן מעשה תלויות בחוש, לא לפני כן, בקפיצת יד. כתוב שאדם צריך, אם צריך לתת צדקה, אם פתוח תפתח ידך. לא ימנע ולא יקפוץ ידו מלהשיב. אמרה התורה, פן יעלה לך דבר בליעד, אם הוא יקרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וימנע מלהלוות כי מפחד שהשמיטה תשמץ. זה איסור גמור. אז זה פה אין מעשה, הוא נמנע. הימנעות, אבל ההימנעות הזאת היא חמורה מאוד. יש גם מזרות להיות בלב. ומהן, אומר הרב, וכן יש עבירות שהן בהן מעשה תלויות בחוש השמע, כמו ששומע רכילות, שומע דברים כאלה, ובחוש הרעות, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אין מעשה, אבל יש עבירה חמורה. וראינו רבים מבני אדם שוכחים רבות מהם. יש המעבירות האלה, הרבה מתוך זלזול, שוכחים או לא שמים ליבם, ועוברים עליהם בקלות, זלזלים בהם. ויש אשר ידעו ואינם נזהרים בהם פני שאינן תלויות מעשה. הוא אומר, לא עשיתי כלום, מה עשיתי? רק דיברתי, רק שמעתי. הוא חושב שאם רק דיבר או רק שמע או רק ראה, אז הוא לא עשה עבירה חמורה. ואלה עבירות, גופי עבירות החמורות ביותר, רחמנא ליצלן. כי העבירות לא מעשה, ככה הוא חושב אותו אדם. כמו אכילת חלב, והדם, והנבלה, והטרפה. אבל דברים שאין בהם מעשה, הוא חושב שזה לא נורא. אין הדבר קרוב להיקשר בהם כמו עבירות, הנעשו מחשבה ובלשון. הדברים האלה של אכילת נבלות, ואכילת דם, ואכילת חלב, לא מצוי שאדם נכשל בהם. אדם נזהר. העבירות האלה של לשון הרע ושל שמיעה ושל ראייה אסורה
אדם יותר בקלות, כי הוא מזה, יש בראש שלו זה הנחה שהיא כולה מוטעית, אבל קשה לו לפרוש ממנה שהוא חושב שיש, שזה לא כל כך חמור וזה לא כך נורא, ומזלזל בזה. ורחמנא ליצלן הוא בא לידי עבירות וחוזר עליהן כמה פעמים, אפילו אם הייתה עבירה קלה, כשיחזור עליה כמה פעמים, זה מחמורי חמורות. המעשות במחשבה ובלשון ובשבט מן המעשה, כמובן ההימנעות מעשיית צדקה, מעשיית חסד. על כן ראינו לזכור מקצתן, להזכיר ולהזהיר אשר לא ידע להיזהר. אז גם את אלה כאן הוא מזכיר אותם כדי שאנשים יזכרו ויזהרו, מי שלא ידע להיזהר ומי שלא ידע לשים ליבו על הדברים האלה. עכשיו על ידי שהרב מזכיר ומבאר, תהיה זהירות יותר גדולה על העניינים. ולא באנו להאריך בהן, זולתי לרמוז עליהן, להיות לזיכרון לשבף השעה. אמר לא בא, הוא לא יאריך לנו בזה, רק מזכיר כדי שיהיו לנגד עינינו מי שרוצה להינצל מפשעים ומחטאים. עוד כף זין, מן האזהרות התלויות בלב, הישמר לך פן תשכח את השם אלוהיך. זה מפורש בפרשת בית חנן ובעקב, אחד מהם תחילת דברים, ישמר לך פן תשכח את השם אלוהיך. ואמרו רבותינו זכרם לברכה, כל מקום שנאמר ישמר פן ועל, הרי זה לא תעשה. יש מקומות כתוב בפירוש לא, לא תגנוב, לא תנאף, לא תונו איש את רעהו, לא תבערו אש, בכל משמעות אחר. כתוב מפורש לב, לא, זה הלב. יש מקומות שלא מפורש בהם לב, כתוב ישמר. שמרו לכם פן יפתה לך, משם גם ישמר וגם פן. תודה רבה. כל מקום שכתוב ישמר, בכל מקום שכתוב פן, זה לב. כי זה מה זה אומר? גם על זה ודאי. זה אומר, תשמר שלא תעשה. תיזהר פן יפתה לבבכם ושרתם ואהבתם. וגם על, זה על, זה פירושו לא מפורש. ואמרו במכות, כל מקום שנאמר ישמר פן ועל, הרי זה לא תעשה. וזהרנו בזה לזכור את השם יתברך בכל עת. וזה ישמר לך פן תשכח. מזה עולה שצריכים לזכור את השם. כמו שאמר הכתוב, שיביתי השם לנגדי תמיד, כמימיני בלמות. והרמ"א כותב בסימן א' באור החיים, תחילת השולחן ערוך. ההגהה הראשונה של הרמ"א, זה צריך אדם לשוות השם תמיד לנגד עיניו. תמיד ישווה את השם כנגד עיניו, כדי שילך אחרי השם, ככה הוא כותב, שילכו אחרי האלוקים. אז זה הדבר חשוב מאוד שצריך. אני ראיתי, היה צדיק אחד, גאון וצדיק, שכל פעם בהתחלה ישבנו יחד בדין לפני הרבה שנים, היה כל פעם כאילו אומר משהו לעצמו. בהתחלה לא הבנתי, אחר כך כשהכרתי אותו יותר, שאלתי אותו, הוא התחמק, אבל בסוף הוא היה מזכיר לעצמו. שיביתי השם, לא יודע באיזה מילה הוא היה אומר, אני לא זוכר. אבל היה מזכיר לעצמו, שלא יעברו כמה רגעים בלי להזכיר, שלא יסיח דעתו משיביתי השם. ולא סתם אמירה בעלמה שאמר דוד, שיביתי השם. זו אמירה בעלת משקל גדול, ויש בה תועלת עצומה. כשאדם תמיד משווה, בפרט מסתכל, מכוון שם הוויה, רואה את זה כנגד עיניו, פשוט יתקיב, אוקיי? זה נותן לו הארה של קדושה, זה מחזק האמונה בליבו,
הוא מביא אותו לזכור תמיד שלא יבוא לידי חטא. כי הוא רואה שם הבעיה כנגדו. יהיה דבר גדול מאוד, ויש בזה תועלת. יש שכתבו המקובלים שיזכור הוויה בניקוד של יראה, היוד של הוויה בחיריק, והה בשבע, והוו בקמץ, וה זה כמו יראה. אז כשהוא מכוון ככה השם הוויה, בניקוד הזה זה מוסיף לו יראת שמיים, מוסיף לו יראת חטא. ויש שאומרים כמו בברית, בניקוד שבברית, להיות בברית השם תמיד. אבל יראה זה פשוט יותר, והיא מוסיף יראת השם, ההסתכלות בשם הוויה. יש בזה מעלה גדולה מאוד. יש שכתבו שיכתוב מכסף את האותיות האלה, מכסף, טס של כסף יחתו. יש מומחים אצל מורנו הרב רבי משה חדד אב שלום, היה לו מכסף, הם משפחה שהיו עוסקים בכסף, והיה, הוא בעצמו הכין לעצמו, ותמיד היה תלוי אצלו בבית, יותקי ובקי מכסף. זה יש בסגולה, כנראה מכסף, יש בסגולה, כדי להוסיף יראת חטא. לא, אצלו היה בלי ניקוד, רק הניקוד מכוון בעל פה. הוויה היא פשוטה כמו שהיא, רק הניקוד ידה מכוון בעל פה. הוזהרנו בזה לזכור את השם יתברך בכל עת. חייב אדם להשתדל לקנות לנפשו תמיד ההנהגות המחויבות מן הזכירה. יש 10 זכירות שאדם חייב לזכור בכל יום. יש שאומרים אותם כל יום בסוף התפילה, את 10 זכירות. בכל אופן, חייב אדם לזכור אותם ואחת מהם, שזכרת כי השם לוקחה, הוא נותן לך כוח, אז כי זה ישמר לך, ישמר לך הזה, שבספר דברים אומר ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. כמה פעמים עמדתי על זה מאוד בשיעורים שאנחנו לומדים ובכל מקום. זה לכאורה קשה, וכי משה רבנו מדבר עדיין בשם השם יתברך עם העם שיצאו ממצרים. הם ראו את כל 10 מכות, כל אלה שעמדו לפעמים ראו. הם עברו בתוך הים, והמים להם חומה ממנו. הם עמדו במעמד הר סיני, ושמעו כל השם, פרחה נשמתם. ולהם אומר, ישמר לך, פן תשכח. יעלה בדעת. אפילו אם ירצו לשכוח, הם יכולים לשכוח את השם. אנשים שראו את כל מה שהם ראו. הרי 10 מכות, כמו שארשיך בפירוש, בפירוש שלו, מעריך מאוד, איך שהעשר מכות כוללים את כל הכוחות של הטבע שבעולם, אין יוצא מן הכלל. על ידי שאומר שזה השם יכביד את ליבו ויכביד עד שישלים, כי בהשלמת כל 10 המכות נכללים כל הכוחות ביבשה, באוויר, בים, בכל מה שיש בעולם. ואז מלמד את האדם שמלכותו בכל משלה, שהשם מושל בכל מכל כל. ואת זה השם הראה לנו במצרים לפני שנצא. זו הייתה הכנה לקראת מתן תורה, שהאמונה תהיה אמונה החלטית וכוללת הכל. אז מי שראה את כל 10 מכות האלה, אפילו אם ירצה לשכוח, אנחנו קוראים כל יום קצת קריאת שמע כדי לזכור, אבל הם ראו, הם חוו את זה בשרם, הם ראו מה סבל פרעה, מה סבלו מצרים. הם ראו אשר הפלא השם בין מחנה ישראל ומחנה מצרים, בכל המכות, ובחושך, בכל דבר, בדם, בכל עניין. הם ראו, אז הוא אומר להם, ישמר, אם היה אומר להם, ישמר לך, שלא תסיח דעתך מן התורה, שלא תסיח דעתך בתפילה, לא תחשוב מחשבות, אפשר להבין, כי זה דבר באמת דרגה גבוהה. לא כל אחד יכול, אז הוא אומר, ישמר לך, מזהיר אותה. אבל הוא הולך על הכי גדול. ישמר לך, פן תשכח את השם אלוהיך. הם יכולים לשכוח את השם. התורה ממשיכה ומבארת
נותנת לנו מתכון, חלילה איך שוכחים את השם. אם היו שואלים אותנו, היינו אומרים, מה זה, איך שוכחים את השם? אולי, הייתי מעלה בדעתי, אולי אם חס ושלום, יעשה עבירות חמורות, יאכל דברים מכוערים, כמו שקצים ולמסים וחזיר, אז הלב שלו מתטמטם, והוא משתבש עד ששוכח, אבל סתם אדם לא יכול לשכוח את השם. אפילו אחד מאיתנו לא יכול לשכוח. רק אם חס ושלום כל כך ירד, אבל התורה לא אומרת לו חזיר ולא עכבר ולא צו ולא חילול שבת ולא דיבור על לשון הרע, כלום. מה התורה אומרת? זה נורא והיום. המתכון שהתורה נותנת, שזה מביא שכחת השם, הוא כולל רק דברים שאנחנו עוסקים כולנו, בכל הדורות, דברים שעוסקים בהם דבר יום ביומו. כל הזמן. מה התורה אומרת שם? פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, וצונך ובקרך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, ורם לבבך, ושכחת את השם. ריבונו של עולם, לא שפקת חיי לכל בריאה. מי לא אוכל ושבע? כמה פעמים ביום? יש פעמיים, יש שלוש, יש יותר. כולם עוסקים באכילה ושבעה. פן תאכל ושבעת, נו, אז מה? מדובר שאוכל כשר, הכי מהודר. וצדיק אוכל לשבע נפשו, כתוב. אז מה יש? מה עשה המסכן הזה? אחר כך מוסיף, יותר יפה, בתים טובים תבנה וישבת. כמובן יושב בדירה, אחד יושב בבית שלו, אחד יושב בבית שכור. אותו דבר. כולם משווים בתים. ומוסיף עוד, קרחה וצורחה הרבים. באותם ימים, עיקר המסחר היה בקר וצור. כי רועי צאן עבדך. היום יש כל מיני מסחרים אחרים. זה גם כלול בבקר וצאן. זאת אומרת, עוסק במסחר, עוסק לפרנסתו. גם זה דבר שכל העולם עוסק, מי לא עוסק לפרנסתו? זה בא בקדו, וזה בא בחביתו, וזה בא בקורתו, אבל כולם עוסקים פרנסתו. חסף וזהב הרבה לך. יש אדם שלא משתדל להרבות קצת, להרחיב קצת, להוסיף קצת או הרבה. כל הדברים האלה הם דברים מותרים בהחלט, אין בהם שום איסור שבאו, אם עושים אותם בדרך של התורה. כל הדברים האלה גם עוסקים בהם כולי עלמא. אין מי שלא עוסק. אז מזה יבוא לשכחת השם? אז מה נשאר? במה נעסוק? איך הפשט? איך שוכחים את השם על ידי הדברים? בוטה, פה יש דבר פשוט שמשכיח את השם. אנחנו חושבים על זה שכחת השם, שאם תשאל אדם, יש השם, יגיד לך לא. זה לא נקרא שכחת השם. נקרא שהוא משוגע. אדם, אדם שיגיד, כל אדם, אפילו גוי, לא יאמר שאין השם. אין, כולם כבר הוכחנו כמה פעמים, הוכחות ברורות. יהודי יאמר שחס ושלום. אין בעולם, ואם הוא אומר הוא, או שהוא משוגע גמור, שכבר אין לו תרופה, או כמו אלה שהם רוצים לתרץ עצמם למה עושים עבירות, מתביישים לומר מרוב תאווה, עוזבים את השם, אומרים, אני לא מאמין. זה גם סוג של שיגעון. והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי. אומר הכתב סופר, על מה סומך אותו אדם? אומר, כי בשרירות ליבי אלך. עם האנספות הרבה את הצמאה, מוסיף זדונות על שגגות. כי בשירות ליבי, שלום יהיה לי. מה זה? אומר, וכי מדובר פה בשוטה? אלא אומר, האדם הזה סומך על הלב הטוב, אומר, שיהיה לב טוב. אני יכול לעשות. והתברך בלבבו, שיש לו לב טוב, למור, שלום יהיה לי. יהיה לי שם, אני לא אקרה לי כלום. זה גם סוג של שגעה. אבל פה, רבותיי, פה יש דבר נורא,
שכחת השם, התורה מפרשת לה, שאומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. המחשבה הזאת, ההנחה הזאת, שתולה את הפרנסה בכוחו ובעוצם ידו, ובחריפות שלו, בהשתדלות הנחרצת שלו, זה נקרא שכחת השם. ושכחת את השם אלוהיך, ואמרת, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ואיך שוכחים? על זה התורה אומרת, בן תוכה וסעדם אוכל כל יום. מאיפה אוכל? עובד, קבל משכורת, קונה אוכל. היום, מחר, שבוע, שבועיים, חודש, שנה, שנתיים. לאט לאט הוא מתרגל בפשטות, אני עבדתי, אני קיבלתי משכורת, או אני עסקתי מסחר והרווחתי כסף, ואני קונה אוכל ומאכיל את עצמי ואת בני ביתי. אז הוא מחזיר את כל ה... במקום ארוך אתה, השם מזן את הכל, אומר, אני הזן, אני המפרנס. בתים טובים, או שהוא משתדל על הכסף להשיג, לזכור או לקנות, או שהוא בונה והולך תורח ועושה יותר בנייה ותוכנית, ולאט לאט לוקח לו חודש, חודשיים שם. ואני טרחתי, אוי, כמה התאמצתי עד שבניתי, אני, זה שלי, אני אז. ואז שוב מייחס לעצמו. ובחרך וצונך הרביון, אני הלכתי איתם, אני יודע למצוא מרעי טוב, בנעוד דשי ירביצני על ממנוחות, ומים בשפע, ומזה גדלו, ותרבי ותגדילי כל העדר הזה, ועכשיו יש לי ברוך השם, אני מוכר וקונה, וכסף וזהב ולך, גם כן. אני לא כמו אותם עצלנים שחמים בעשר בבוקר, אני ואתה קום בעוד לילה, כבר אני נמצא במסער, ואני יודע איפה להשקיע, ואני יודע איפה לשים. אני עובד עם שכל, ולאט לאט שוב מייחס לעצמו. זהו. ורם לבבך ושכחת. ורם לבבך ושכחת, ואמרת כוחי ועוצם ידי. זה ישמר לכם. ישמר לך פן תשכח את השם אלוהיך. זה נקרא שכחת השם. אז מה עושים? ידעת היום בהשיבות האלה. צריך להשיב אל הלב יום יום ושעה שעה שזה לא אני, קדוש ברוך הוא נתן. יש ביקורים מביאים מצמרים, הבאתי היום את ראשית פרי האדמה שנתת לי, זה לא שלי. יש אוכל וברוך אתה השם הזן הכל, ישים לי בו. מה אומר? רוצה לשתות מים, מברך את השם שהוא נתן לו את המים, חוזר ומברך בורא נפשות. בכל דבר, הברכות האלה. הרבה חושבים שאנחנו מברכים כאילו מה מוסיפים לשם. קודם כל, אנחנו מתקנים את עצמנו, שלא ניקשל, שהשגרה לא תשחק את כל הטוב שבנו, את האמונה שלנו, את כל התפיסת חיים שלנו. שגרת החיים שוחקת, מוחקת, לא משאירה, לא דבר גדול ולא דבר קטן. הכל הולך ונשכח. על זה צריך האדם להשיב אותה, להשיב ולהשיב, ולא להפסיק. זה גם הסיבה שחייב האדם לזכור יציאת מצרים ביום ובלילה. כל יום אנחנו מקריאת שמע, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם בבוקר ובלילה. גם באמת ויציב אומרים, במצרים גאלתנו, במצרים גם באמת אמונה אומרים, גם בקריאת שמע עוד פעם בלילה על המיטה, וגם בברכת המזון, על שהוצאתנו ולשמת איתנו ואת העבדים, ועל בריתך וכו'. כל זה, אז הרבה שואלים, מה צריך כל כך הרבה פעמים? מה קרה? כמה אפשר להודות? שאל אותי פעם אדם אחד, אז הסברתי לו, לשם אנחנו, הוא צריך את ההודעות שלנו. מי אנו, מה אנחנו? ההודעות הן בשבילנו. כדי שנזכור ונקנע לפניו. ולא יקבע ליבנו, ולא נתגאה, ולא נאמר אנחנו ואנחנו, אלא הלחוף כארמון ראשו, שיהיה ראשנו כפוף, ונתבטל,
בפני בוראנו, צריך להתבטא בפני כל אדם, נפשי כעפר לכל תהיה. לא רק לקל וחומר, לפני השם יתברך. זה מה שאומר פה הרב. חייב האדם להשתדל לקנות לנפשו תמיד הנהגות המחויבות מן הזכירה, כמו היראה והצניעות וקישוט המחשבות ותכסיס המידות. קישוט המחשבות. המחשבות הם באים ברצף, לפעמים המחשבות כל כך, עד שאדם לא יודע על מה לחשוב ומה לא, לפעמים מתבלבל. צריך קשת לדעת, לכוון אותה. כשזה דבר נכון וטוב, להמשיך, לתפוס את הדבר ולחשוב עליו. כי בסופו של דבר יש מאמר גדול של הרב דסר, הרב השלום, מכתב מליהו, הוא חוקר האם המחשבה מביאה את הרצון, או הרצון הוא שמביא את המחשבה. אחרי חקירה גדולה הוא מעלה שהרצון של האדם הוא שמביא את המחשבה. כוונה כך. באמת, באים מחשבות. אדם חושב על כל מיני דברים, אבל דבר שהוא לא חפץ בו, שאין לו רצון בדבר, אפילו עולה במחשבה, מיד דוחה אותה מחשבה. אם חושב, משל, זכר איזה עוגה טובה, שהוא אוהב וממשיך לחשוב עליה, זה בגלל שהוא אוהב אותה. אז הלב הוא שמרכז את המחשבה. הלב הוא שנותן למחשבה משקל לעמוד ולהמשיך לחשוב. הקל וחומר חס ושלום דברים אסורים. דברים שאדם לא אוהב בליבו, מיד מוריד את המחשבה. אבל דברים שהוא אוהב, המחשבה נתפסת שם, נדבקת. וזה נורא והיום, צריך להילחם על כאן קישוט, צריך לדעת איפה לשים, במה לקשת. הוא מוסיף ואומר, תכסיס המידות. מידות, יש לנו מידות בטבע. כי אנחנו בנויים מארבע יסודות, שכולם חומריים, כולם גשמיים. וכל אחד מהיסודות יש לה איזו חבילה של מידות שלה. כל המידות שיש, מתחלקים על היסודות האלה. העפר שהוא עיקר יסודו של אדם, הוא מביא את העצלות והרשלנות והכבדות והעצבות, מביא דברים רעים מאוד. המים שבאדם מביאים את כל התאוות והרצונות, האש ואת הכעס, מביאה כל מיני פזיזות, כל מיני רעשי. והרוח מביאה גם כן, אדם מתחיל לחלום שהוא והוא, וכן הרבה דברים מתחלקים. אז אדם, זה קשה לאדם להילחם נגד עצמו. זה עצמו, זה מזה בנוי הגוף שלו. אז זה נמשך, כל דבר מושך אותו לכיוון שלו, ליסוד שלו. וקשה לאדם להילחם בפרט, שאדם בכלל לא יודע שזה בא מתוכו. מיצר החושב זה אני, באמת חלק זה אני. כל אחד. ואז קשה לי להם, אז צריך תכסיס, צריך למצוא חוכמות, איך לתפוס, איך לברוח מהדברים המיותרים, ואיך לבחור בדברים הנצרכים ביותר, באותם לעשות, ולעסוק בדברים שאליהם נברא האדם, להיות עבד השם, להיות דבוק בשם, להיות עושה רצון השם באהבה. אז זה צריך תכסיסי מלחמה. כי זרע הקודש ישיגו כל הנהגה נבה והמעתירה בעליה מסחירת השם יתברך. זרע הקודש אנחנו כולנו ברוך השם, בני אברהם, יצחק ויעקב, בנים אתם לשם אלוהיכם, אהובי השם ואוהב אותנו, אהבתי אתכם, אמר השם. ברוך אתה אדוני אלוהינו. שהכל נהיה בדבר. יות ואנחנו זרע קודש,
אז גם היסודות שלנו מזוכחים יותר. זהו, הרי באמת יש מאמר אחר שהרב דסלר הוא שואל, מה זה שאנחנו מזכירים זכות אבות? בפרט ביום הדין, ביום ראש השנה, ביום הכיפורים, כל יום. זכור לנו זכות אברהם, יצחק. לכאורה זה לא נכון. אומר משל, עם שני אנשים בעולם משפט. שניהם גנבו. באותה מידה, באותו משקל, השופט שואל, מי אתה? אומר לו, אני, מה אביך עושה? אחד אומר לו, אבא שלו, הוא שופט. ואמא שלו, עורך דין, או איזה פסיכולוגית גדולה. והשני אומר לו, מה אבא שלך? אבא שלו שיקור, מסכן, מתגולל. ואמא שלו, חוץ מכבודכם, למי הוא נושא בה? הוא אומר, המסכן הזה, מה יעשה? מה יעשה הבן הזה ולא יחטא? אבא שלו שיקור, אמא שלו גם. הוא לא אשם, מקל עליו. אומר, תיקחו אותו קצת לקבל חינוך, שימו אותו. אבל זה אומר לו, אתה רשע? יצאת אבא שלו, חושב שאבא שלו זה... ואמא שלך ככה, ואתה מחמיר עליו יותר, איך אתה? אנחנו אומרים זכות אבות, אנחנו בני אברהם, בני ישחק, אז זה יותר קשה, אז איך אתם עושים כאלה? הוא מעריך ליישב הדברים כדרכו בקודש, בטוב טעם הדעת. העולה מהכל, שאנחנו אומרים, ריבונו של עולם, נכון, כולנו בני אדם, גם אנחנו קרוצים מן החומר, עבר יסודנו. כל האדם יסודו מעפר. אבל העפר שלנו הוא בא דרך אברהם, דרך יצחק, אם זיקחו אותו, אם ניקו אותו, זה עפר עפרו של אברהם, אבינו היה הורג את כל האויבים, היה חרבות. זה עפר מזוקק, זה עפר האש שישבנו מאברהם, יצחק. הרוח, המים, אז יש לנו, אלא מה? עם כל זאת חטאנו, נכון. זה חמור מאוד. אבל זה כבר, זה השפעה חיצונית. זה כבר לא מתוכנו, זה לא ביסוד, היסוד שלנו מזוכח. הוא טוב, ובכך תרחם עלינו, תן לנו חיים, ותראה איך שאנחנו נחזור אליך. זה הפשט שאנחנו אומרים. שזה כתוב אצל יצחק, כשברך את יעקב אבינו, אמר לו, וירח את ריח בגדיו וברכהו. אומר רש"י בשם חז"ל, אל תקרא בגדיו, כתוב שם, אלא בוגדיו. לא מובן. יש למה ריח בגדיו, כמו שכן מנוקד, אז הריח בו ריח שגן עדן, וברכהו. אבל אם ריח שבוגדיו וברכהו, אמרו, הכוונה היא שאפילו הבוגדים שבו הם רק מבחינת בגדה. זה לא מהמהות שלהם, זה ממש השפעה חיצונית, והתערבו בגויים והלמדו מעשיהם. זה רק בא בהשפעה חיצונית. הבוגדיו, שזה הדבר הכי גרוע, הוא גם כן בגדיו. וכשמתעוררים, קבר את החליפים, יחלוף, הוא הולך, חוזר כמו שהוא, זורק אותו בגד, אותה השפעה רעה, וחוזר לקדמותו, כי היסוד, השורש, טוב, זרוק חוטרה, וירע, עיקרה, חי, חוזרת למקורה. וזה באמת, אנחנו... רפואת דוד שמעון בן נעמי. זה אנחנו צריכים לדעת שקדוש ברוך הוא אוהב את עמו ישראל. זה לא סתם, כי השם בחר וזיכך, זיכוך אחר זיכוך. אברהם אבינו עליו השלום, לפני שנולד יצחק, ילד את ישמעאל. אז כל ההשיגים, סוף סוף הוא בא, אברהם, מי זה היה ויפתרח?
אבי ואמו עובדי עבודה זרה, עובדי פסילים. אז יש בו גם כן, את כל זה הוא נתן, נשמע, כן נאמר בו, והוא פרא אדם. אחר כך נולד יצחק. אמר לו, כי ביצחק קרא לך זרה. עכשיו זה הבן שלך. אבל גם לא כל יצחק, גם יצחק עדיין יש. ביצחק יקרא לך זרה, לא כל יצחק. אז מיצחק גם כן הוא נבררו הפסולת מהו לעשיו. ויבוא יעקב שלם בתורתו, שלם ביראתו, שלם בחוכמתו, שלם במעשיו. ואז אמר לו, לא יעקב יקרא שמך כמשה. עכשיו זה ישראל. כמה זיקוקים, כמה זיקוכים נעשו עד שהגיענו. 10 דורות מאדם עד נוח. ו10 דורות מנוח עד אברהם. ומאברהם עוד הוציא את ישמעאל. ומי יצחק הוציא את זה. כמה השם מזכך, כמו מי שרוצה איזה יין משובח, מסנן ומסנן ומסנן, כדי שישתה יין נקי, זה עמיסם, שזה אנחנו, אומרים ריבונו של עולם, גם בימים אלו, גם בעיתות, אנחנו רואים באבונות כל מי שאינו יהודי, שונא יהודי. ואם יש מישהו שכאילו, זה רק מפני חשבונות שכדאי לו, שווה לו, או שהקדוש ברוך הוא עושה. כי תמיד הרבה היו חושבים, היו טועים. היו אומרים, הרבה, כל הרפורמים האלה, השוטים, ממה יתנוצרו? מהבל וריק, מחשבה מוטעת, טעות כזאת, שהיא בנויה על התאוות הרעות שהיו בליבה. ורצו לפרוץ פרצות בישראל, מראש ומעיקרה. ואז הם אמרו, אתם היהודים, שומרי המצוות, אתם גורמים רעות ליהודים. למה? כי אתם פורשים מהגויים. לא אוכלים איתם, לא חוגגים את חגיהם, לא מתחתנים איתם. הבשר אסור, והיין אסור, וזה אסור, והבישול שלהם. מה אתם חושבים? מי אתם? מתנסים עליהם. שזה שונים אתכם. אנחנו נלך איתם, ונאכל איתם, ונתחתן איתם. היו כאלה שאפילו העבירו את השבת ליום ראשון. שיהיה כמו כולם, מודרניים. היו מתקדמים. אוי לה לאותה התקדמות. כל אדם מתקדם, כל יום ויום מתקדם אדם לקבר. כל רגע שעובר הוא נעשה יותר קרוב. אם יש לו 120 שנה, אדם יש לו 120 קילומטר ללכת. כל קילומטר נשאר פחות. הלך 20, נשאר 100. הלך 50, נשאר 70. ככה החיים של האדם. אדם מתקדם, זה התקדמות. אז הם רצו להיות דומים, וחשבו שזה יצא. באבונות כשקמו ועשו כל מה שעשו במשך הדורות, ועד אחרון הגדיג, הכביד בשואה, וכי אמרו, זה משלנו, זה הלך איתנו. באבונות רבים לא הניחו, כיוון שניתנה רשות למשחית שמייצא לה. אז זה הכל הבל. למה הם טועים? הם חושבים שהשנאה, הם לא אומרים, יש כאלה אפילו קצת שומרים, אבל אומרים, לא יכול להיות שהגויים שונאים סתם. בוא נלבש, בוא נעשה. חכמים אמרו, למה ישראל ניצלו? כי לא שינו את לשונם, ולא שינו את בגדיהם, ולא שינו את מעשיהם, הלכו בדרך של אבותינו, בלי לשנות. דווקא זה הציל אותם. אז למה שונים אותנו? רבי שמעון בר יוחאי כבר גילה את הסוד. כשנפגש יעקב עם עשיו, ואין השקהו, והבקהו, ואין השקהו. יש אומרים שם, התנאים חולקים, שהוא רצה לנשק כדי לנשוך אותו. אבל השם עשה צברו כמו שיש. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר לו,
הלכה היא שעשיו שונא ליעקב. אלא שהשם כפה את ליבו של אותו רשע באותו הרגע, ונשק אותו בכל ליבו. מה אומר? תמיד שאלתי מה זה הלכה היא. צריך לומר, מציאות היא שעשיו שונא ליעקב. מה זה הלכה? זה הלכות השבת או הלכות נטילת ידיים? מה זה הלכות? הלכה היא שעשיו שונא, זה הלכה. זה הכוונה של שמעון בר יוחאי לפקוח את העיניים העברות שלנו. הוא אומר, זה הלכה, הלכה לא משתנה. אם זה עובדה, יש זמן, העובדות מתחלפות. אם זה מציאות, גם המציאות משתנה. הלכה זה דבר חי וקיים לעד. זה תורה. תורה ומצוות לעד קיימים. לא מתחלפים, לא משתנים. אחד מ-13 עיקרי האמונה שלנו, שהתורה הזאת לא תתחלף ולא תשתנה בשום זמן ובשום פנים חס ושלום. לעולם ועד, הלכה לא משתנה. בגמרא אמרו בכתובות בדף ג' שהפתולה נישאת ליום רביעי, שאם היה לו טענת פתולים וכו', ואמרו שהיה זמן שבא אותו מלך רשע והיה אומר כל ההגמון אחד, היה אומר כל הנישאת ליום רביעי תיבעל להגמון תחילה, אמרו רבותינו שם, ושיעבירו איזה יום אחד. והוא לא ידעו, והוא לא ידע שיעבירו, ולא יעסיק לו. מתי גמרא לו? גזרה עתידה דבטלה, עבידה דבטלה. ותקנת חכמים מקמי גזרה לא בטלינה. גזרה מתבטל, השם רחום וחנון מבטל, הופך שלייתם על פניהם ומתבטל. אבל תקנת חכמים לא מבטלים פני גזרה, תקנת חכמים עומדת. חיה וקיימת. אז אומר לנו, תדעו לכם, שהשנאה הזאת, שעשיו שונא ליעקב, עשיו לא רק אדון עשיו בעצמו, אלא כל מי שאינו יהודי הוא בכלל עשיו. ואת עשיו, ראשי תיבות של עשיו, זה ואת עשיו, שניתי ככה, מה נרבים ככה בזמן. אז אמרת, הלכה היא, זה לא משתנה, אל תחשוב שאם תדמה לו, או תאכל איתו, או תתחתן איתו, הלכה היא. סב סב. פעם לפני הרבה שנים אמרתי את זה, אז ברדיו, ואז שאלו אותי, מה אתה מייאש אותנו? אתה אומר כל הזמן. אמרתי, הם לא. אותו תנא קדוש, רבי שמעון בר יוחאי, שאמר הלכה היא, ובעצמו אמר, ששם השם, כפה את ליבו ונשך אותו ברצון. וזה הפסוק. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. זה כשהשם רוצה, מתי השם רוצה? שהמעשים, שהדרכים שלנו טובים. ברצות השם דרכי איש. השם רואה שאנחנו הולכים טוב, לומדים תורה, עושים מצוות. לא מחפשים חוכמות להידמות להם, לא תעשה כמעשיהם, ולא נלך בחוקותיהם, חס ושלום. רק נלך עם השם, שנהיה רצויים לפניו, ברצות השם דרכי איש. לא הגויים ירצו דרכי, השם ירצה, אז הוא כופה אותם, גם את אויביו ישלים עמו, הוא כופה אותם והם משלימים. הנה, אמרו לי עכשיו שבית המשפט הגדול שלהם, יודע שהרשעים בגיהנם, אמרו שאנחנו לעשות צמץ נגד ראש ממשלה, זה במקום שצריך לעמוד ולהתבונן לדעת האמת, שאין לנו על מי להישען. האירופאים, המודרניים, המלומדים, שוכחים, הלא הם שעשו את כל השואה. הם שהיו גרועים מכל העמים. זה אותם אנשים, זה עשיו. שוכחים. צריכים לחזור למקורות שלנו. שנהיה רצויים לפני השם. והוא כבר יסדר. הוא דואג, והם יבואו ויסדרו כשאנחנו נהיה רצויים.
ככל שאנחנו מנסים להידמות להם, אז אנחנו מתרחקים, חס ושלום, מדרכי השם, מתרחקים מתורת אלוהים חיים, והולכים אחרי ההבל אשר לא יועילו ולא יצילו, אותי עזבו מקור מים חיים. ומה תופסים? אחפור להם בורות, בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. ישעיהו הנביא, בפרק הראשון, אותי עזבו מקור מים חיים, אני המקור של מים חיים. אני נותן לכם חיים, אומר לכם. אני השם אלוהיכם, אני שומר עליכם. אז מה הם מתעלמים? הולכים לחפור להם בורות, מחפשים איזה בור ששם ייתן לנו מים. זה כבר ירידה אחת, זה שתיים רעות. הירידה השנייה שהבורות האלה גם נשברים, לא רק שהם לא מקור מים, כמו מעיין, אלא גם נשברים, אשר גם תשים בהם מים, לא יכילו המים, לא מחזיקים מים. מה, על מי אנחנו נשענים? על מי אנחנו סומכים? על משענת קנה הרצוץ, רחמנא ליצלן. כל זה לא יועיל ולא יציל. צריכים לפתוח בשם יתברך. ורק בו, ישראל בטח בשם. שום דבר לא נפתח. גם לא בכוחנו, גם לא על עצמנו. נפתח רק בהשם יתברך. ולא נפחד משום גוי ומשום מה. ממי נפחד? מעצמנו, שאנחנו לא נחתו, לא נעשה עבירות, לא נעשה דברים שחס ושלום מונעים מהשם להציל אותנו. צורי לתך תשי ותשכח אל מחולליך, אומר רשי בשם חזר. צורי לתך תשי, אתם מתישים בעוונות שעושים, מתישים כוח. מה זה מתישים? אנחנו יכולים להתיש. אומר מתישים שהוא רוצה להטיב לכם ואתם מונעים ממנו. מתישים כוח השם על כלפינו. הוא רוצה להטיב לנו, רוצה לתת. יותר מה שהעגל רוצה לנוח, הפרה רוצה להניח. הוא רוצה להטיב לנו, לתת לנו. אנחנו מחלישים ומונעים, כי כשאנחנו לא מתנהגים טוב, יש מידת הדין. אז זה מונע מאיתנו. הוא אומר, איך אתם עושים לי? אתם מונעים. השם בא לתת ואנחנו עושים איזה מחיצה. העבירות עושים מחיצה בינינו לבין השם. כך כתב הרשיח בפירוש. גם כל שאר הקדמונים. הרשיח כתב על הפסוק, וחטאתי נגדי תמיד. כל חטא שאדם עושה נוצרת מאיזה מחיצה, והיא עומדת נגד אדם תמיד בינו לבין השם מפרידה. עד שיעשה תשובה. אם לא יעומדת ועושה עוד חטא, יש עוד מחיצה. וזה הולך חס ושלום, נעשה חומה כנגדו, השם יצילנו. צריכים למעט, כמובן בכל דבר לא טוב, בשנאה, בקנאה, בלשון הרע, ולהרבות אהבת חסד, להרבות תורה. מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. והשם יאמר די לחבלים האלה ויגלה קץ משיחי בשובה ונחת מהרה בימינו, אמן. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, ואליהו הנביא ואלישע הנביא, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, את אשר ישנו פה וכל אלה שומעים בכל ברמה ובכל אתר ואתר. ויברך וישמור וינצור ויחזק וירפא את כל חיילי צבא הגנה לישראל וכל אנשי הביטחון ויציל אותם ויבטל מעליהם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות ועליהם ועלינו גזרות טובות שועות ונחמות ויאבד וישמיד כל הקמים עלינו לרע פרעצתם וקרקי מחשבותם ושיב גמולם על ראשם חרבם תבוא בליבה וכשדן שברנה. בישראל נושע באדוני, תשועת עולם יר פרפואה שלמה לכל החולי ישראל, לכל הפיצועים, חיילים ואזרחים. ונשמע, בן עופרי, כל החיילים, כל הפיצועים, שמרפא אותם רפואה שלמה.
ונשמע ונתבשר בשורות טובות. אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ברך אתכם כאשר דיבר לכם. ובא לציון גואל ונאמר אמן. אנחנו נעשה כמו כל שבוע התפילה על החיילים ועל עם ישראל, וגם נעשה תפילה שהשם יסתום ויחתום פיהם של כל הרשעים נגד עם ישראל. שיר למעלות ישראל. שיר המעלות לדוד, לולי אדוני. לדוד ברוך אדוני צורי עם למד. גולדברג, הוא אמר לי שיעשה מוקדם. אבל אמר לי יעשה מוקדם, אז צריך לשאול אותה, עשה לי טובה. כתוב פה. תגיד אם זה ככה, אני לא יכול. Yeah.
לעולם אדוני לברך ניצב בשמיים לעולם אדוני לברך ניצב בשמיים לעולם אדוני